I think it's been an amazing six games with a lot of difficulties already against the Maltese team. We were on the verge of being out, then against the Czech team, on the verge of being out. But the team showed character, and I think once more they proved why it's important to believe in them, that they still have the hunger. And today, I think to beat Basel is an amazing achievement. I think probably in my career, adding the one on the field, like not only off the field, I would say that it's probably one of the biggest and most happy achievements in my life. באיזשהו שלב, באיזשהו זמן, היינו צריכים לעבור אותה. אני שמח שזה הגיע בזמן שאני פה. שמחים. מבינים שעשיתם היסטוריה? כן, בגלל שהמועדון הזה לא הגיע בעשר שנים האחרונות, אבל אמנם אנחנו נהנה וכבר הפנים יהיו להגרלה קדימה, אבל אני חושב שבאמת דחיפה של הקהל, עבודה קשה של כל השחקנים, ידענו לאן אנחנו מגיעים, גם הצוות המקצועי ידע בדיוק לאיזה משחק נגיע, ושוב פעם אני שמח שכולם נתנו את כל מה שיש להם, ואנחנו בליגת אלופות, בבתים. תוך כדי משחק אתה לא חושב על כלום. אתה רק חושב איך לעבוד קשה, איך לסיים את המשחק. ברגע שהשופט שרק, אז המסך או הבועה שהייתי בה ככה, הכל התפוצץ לי והבנתי בעצם את גודל ההישג. זה בעצם נותן לנו איזשהו דרייב, איזשהו מחמאה על כל העבודה הקשה שעשינו. כמובן שעוד העונה רק התחילה ויש לנו עוד, אני מקווה שיהיו לנו עוד רגעים טובים לכולם ביחד. האמת שהתחברתי מהר, לאו דווקא על המגרש, גם מבחוץ זה חברים שאני מכיר, זה אנשים שאני מכיר גם הנבחרת, גם חברים שלי. אני שמח שהצלחתי להוסיף משהו אחר גם על המגרש. זה משהו שליווה אותי כל הקריירה, האגרסיביות הזאת, הפלפל, המשהו השונה הזה קצת. אני עוד יכול לתת הרבה גם מבחינה התקפית, ואני בטוח שעם הזמן זה גם יגיע, אבל ברגע שיש משימה וצריך לעמוד בה, אז עושים הכל בשביל המשימה הזאת, בשביל שמכבי תל אביב תצליח כמועדון וכקבוצה. Look, first of all, we need to have the clear mind, everybody, what we did, it's really amazing. And this was a dream for everybody of us, and now a dream come true be true. Look, I think the key was that we work all together, and we have the leader in our team, Eran, and I think in the end we deserve, because we was fighting since the first moment until in the end. אני רוצה להחזיר אותך לרגע שבו הדובר שלנו קורא לך להתראיין בטלוויזיה, אתה רץ איתו, ואז פתאום אתה שומע את הקהל, אתה עוצר, ואתה חוזר להודות להם. כן, תשמע, זאת גאווה גדולה, אתה יודע, הקהל הזה, לפחות מהיום שני הגעתי, ליווה אותנו גם בימים פחות טעימים, והיום אני חושב שזה היה סוג של רגע שיא עבורו. הוא הודע לי, אני הודעתי לו, אתה יודע, על התמיכה, הוא היה לצידי גם ברגעים הרבה הרבה הרבה, הרבה פחות נעימים מאשר היום. ואני חושב שבסך הכל יש לי חיבור טוב עם הקהל, אני נהנה לשחק עבורו, להילחם עבורו, ואני חושב שהוא מעריך את זה. אמרת שהיית פה גם בתקופות הפחות טובות, אז אולי דווקא זה, דווקא העובדה הזאת גורמת לך יותר להעריך את ההישג הבאמת עצום שעשיתם פה היום. כן, ברור, אתה יודע, הצלחנו בשנים האחרונות מאוד בזירה המקומית, קצת פחות בזירה האירופית, וליגת האלופות זה היה חלום וחזון מאוד גדול שלנו, השחקנים, של ההנהלה ושל המועדון בכלל, וניסינו בשנים האחרונות להפיל לשם, לא כל כך הלך לנו, והיום באמת עשינו את זה בגדול.